מכינה למתוקה שלי פשטידה. רגע, אני אקח את הכפית. הנה ככה הפשטידה נראית, ובצלחת הזאת אני הולכת לקרבה. אני אשים את זה פה שלי אחורית. יפתינו, מה את מכינה? פשטידה מתוקה. בואי תסתכלי, בואי תיתן. נראה שזה מוח הרבה כתרות תרח. קחי תתמי. אוקיי. ממש טעים, תביא עוד. אוקיי. קחי, תתמי. רגע, זה אותך פשוט. רגע, קחי. נו. וואו, ממש טעים. אין דברים כאלה. באמת? וואו, 10 מתוך 10. עוד אחד אחרון. טוב, ואחר כך לשמור למשפחה. טוב, אמא, טוב, הנה, קחי את הקפה יותר גדולה. טוב. נרבה בחוק אותה. פשוט השמן ממש חם. ואם את רוצה הרבה אני אביא לך, כאילו, לא אכפת לי. זה פשוט מתכון סודר, ואני לא רוצה לגלות. קחי. תודה. יש לי פה סריות של המרק. רגע, זה מרק? לא, ממש טעים, ואני אגלה לך את המתכון. אז ככה. וחצי קילו מלח. תודה אימוש, אני אוהבת אותך. קחי. אחרון חביב. רק כל הפרצוף של החתול נשרה. לא. טוב, בסדר, אחרון חביב, תביא את הכף. יש! וזה אחרון. קחי. צריך פדק גדול בשביל זה. אין מילים. טוב, אחר כך תחמם לי וקחי. תודה. אני אמשיך לערבב את